ישראל, סטארט-אפ ניישן, פודטק ניישן, אירוויזיון ניישן. תראו מה הספקנו ב-75 שנה של פעילות. אבל כדי שנוכל להמשיך לחגוג את כל הטוב הזה, אנחנו צריכים משהו שיש בכל מסיבה. מבוגר אחראי. גבר בלי קונפטי. זה לא אקולוגי. אז יצאתי לבדוק מי הם המבוגרים האחראים. כאן, באגף תעשיות של איגוד ערים. אין לי מושג מה זה. היי יונת. היי דני. אז תני לי להבין. בעצם כל העבודה המבורכת שראינו במפעלים והתעשיות לא פוגעת באיכות החיים של התושבים שבמרחב שלנו. נכון, והרבה מעבר. המחלקה מפקחת על מגוון גדול של תעשיות ובתי עסק שנמצאים בתחום האיגוד, במטרה לצמצם פליטות של מזהמים לאוויר, לקרקע ולמקורות מים, וגם על החסנה של חומרים מסוכנים ומניעת מפגעים סביבתיים כמו ריח, קרינה ורעש. הם ממש אבירי הרשויות. הגיבורים שנשלחים אל המערכה אל מול המפעלים והתעשיות. זה לא שחור ולבן. האתגר הוא ליצור שיתוף פעולה בין הרשויות, המפעלים, משרדי הגנת הסביבה, התאגידים והעמותות, ולמצוא פתרונות שיטיבו עם הסביבה. ומה קורה אם יש איזה מפעל שלא בא לו ללכת יד ביד איתכם? האמת שלאחרונה היה מפעל שפלט מזהמים לאוויר, ממש פה באזור, ולמרות שעשינו סיורי פיקוח ולקחנו דגימות ושלחנו מכתבים והתראות לכל הגורמים, המפעל לא ממש שיתף פעולה. ומה עשיתם? העסקים נדרשים להוציא רישיון עסק בו הם מחויבים לעמוד בחוקים ובתקנות על מנת להבטיח שמירה על איכות סביבה נאותה ומניעת מפגעים סביבתיים. ולנו באיגוד יש את היכולת להתנות את מתן האישור והרישיון בעמידה בתנאים הללו. כי יש את הסמכות בחוק. יש לי את הסמכות אחרת. הוא יבוא אליכם עם הסמכות. במקרים חריגים נפעל יחד עם הרשויות על מנת לבטל את רישיון העסק. ממש להוציא להם את האוויר מהמפרשים. יונת מוצא להם את האוויר. אני מוצא להם את הרוח מהמפרשים. כמו שאמרתי, חשוב לנו לפעול בנחישות על מנת להגן על בריאות הסביבה והתושבים במרחב האיגוד שלנו. במקרה הנ"ל נאלצנו להגיע לבית משפט, שלשמחתי הביא לכך שהמפעל השקיע את המשאבים ואת האמצעים להפסקת הזיהום. ומאז כולם חיו באושר ואושר. עד הפעם הבאה. עד הפעם הבאה. בתכלס תהיה עוד פעם. אצל מישהו אחר. ואנחנו נבוא אליך. ואנחנו נבוא. ואני אבוא. הוא יבוא, נראה לי שאני עסוק. אני אבוא, בגדול אני אבוא. הוא יבוא. לא אצלי. ממש מוציאים להם את האוויר מהמפרשים. רוח. פה עושים רוח. גם צלצולים. צלצול, אבל זה לא אקולוגי, זה זיהום לא, רעש. יש צלצול כזה, אתה יודע, של משולש. כולם אוהבים אותו.